התקיפה באיראן הייתה מדויקת ועוצמתית והשיגה את כל מטרותיה. אני מבקש לברך על כך את כל לוחמינו ומפקדינו בצה"ל ובזרועות הביטחון שהיו שותפים לפעולה, את הרמטכ"ל, את מפקד חיל האוויר, את טייסי חיל האוויר, המכונאים וכל צוותי הקרקע, את ראש אמ"ן ואת כל מערך המודיעין, את ראש המוסד ואנשי ונשות המוסד,